מאוד מקשה, היא מקשה להסתגל למצב, ובאיזשהו מקום הזה לא מעכלים את זה. טוב, עם הזמן הזה, טוב, כל אחד מבין מה שקורה כאן, אבל, לא, אבל אין שום, שום כן, חתימה או משהו לדבר הזה, וזה נורא מקשה. כי הילדים באיזשהו מקום עוד מחכים. במקום קטן מאוד, אבל הם עוד מחכים. משפחות הנעדרים נאלצו להמתין יותר משנה עד שבמסגרת הסכם הביניים הוחזרו הגופות ממצרים והובאו לקבר ישראל. ניסינו לחפש אותם לפני הנסיגה וגם אחרי שחזרנו מהנסיגה שנכשלה, אבל ממש לא מצאנו אותם. זאת הייתה טרגדיה ממש בשבילנו שעשר דקות לפני זה ראינו אותם ועשר דקות אחרי זה לא ראינו אותם. ולחץ הזמן, שבעיקר השבועים הישראלים שהציעו לנו את הכניעה, אמרו לנו תוך שתי דקות או חמש דקות מיד לצאת, לא אפשר לנו נניח לעשות איזה חיפוש או למצוא אם באמת הם נהרגו או משהו דומה. שוב פעם, יוצא מישהו יצליח לצאת, אני פחדתי כבר לצאת כי אירו אולי לפני זה, וידעתי שהסרן הזה גם אמר לי שהוא לא מאמין לי והוא ירוג אותי, אז פחדתי לצאת. משהו אצל בני הכריח אותי לצאת. קצת יחוצה, דיברתי איתו, והוא אמר לי שהוא תן לי דקה וחצי. הוא שאל אותי כמה אנשים אנחנו מוצא, ואמרתי לו 40. חשבתי שהוא ידע את האמת, שאנחנו מעט יותר, הרבה יותר מעט. שיקרתי לו, ונסיתי לשחות משני החבר'ה שלנו מה הכוח שלהם. אז ברור שהם שני פלוגות שם, שיש להם GRP, RPG, בכמויות, והוא אמר לנו שיעשה משהו בשיטה הסינית, הם רוצים לעשות כל הגל לעלות על המוצג, בזמן שאנחנו שבעה אנשים, לוחמים ממש. פחות, חמישה אנשים לוחמים, כל השאר לא היו לוחמים, היו מחלקי תחמות שפנות לו לטפל עוזי. וזהו זה. התלבדנו מספר רגעים, התחלנו לשאול, להסתכל אחד על השני, ניסינו להתקשר עוד פעם עם הטנקים, אחד אפילו הציע לפתוח לי רימון אשן, ואז הייתה משהו התלבטות של שניות, כמעט, לא יודע אם שיקול דעת מעמיק, אבל התלבטות של שניות, ואמרנו, חבר'ה, אנחנו הולכים להיכנע. עוד מישהו ניסה שם להניע את הזחלם או משהו, איזה שהן מחשבות, בכל זאת לנסות לסגת. הסתכלתי עוד פעם לעבר הטנקים, אבל התאספנו כולם ואמרנו ניכנע. אז לקחנו את הסדין הזה, חתכנו אותו לחתכות ויצאנו החוצה. אחד החבר'ה צעה גם לצאת לעמוד, זאת אומרת, לצאת החוצה כחיילים ועם ראש זקוף. זה היה רגע של חוסר אונים טוטלי עם הרגשה של אפסות. אתה לא בדיוק מגיע לעומק של תחושות, אתה בקיאות גדולה מאוד נמצא ברגעים האלה. אבל למעשה זה המשך ישיר של כל מה שקרה קודם לכן במוצב. זה לא התרחשות חדשה, זה עוד אפיזודה ברצף אחד גדול. ההשפלה קיימת בלי ספק, אתה לא מרגיש אותה כל כך כמו את אותה הרגשה של חידלון. אני זוכר שלא יודע, אף פעם לא יחסתי כל החשיבות לדגל כמו שברגע הזה. כמו שברגע הזה שפתאום ראיתי דגל שלפני שבוע הייתי במעוז הזה, הייתי בתצפיות יום, והנה עכשיו בדרך לשבי ראיתי שם דגל כזה עצום, דגל ענק, מצרי, מתנוסס מעל עמדת תצפיות. יחד עם בני וחבריו חוזרים מהשבי גם הלוחמים מעמדת התצפית. הלכנו לניתוב ב', חמישה חיים, חזרנו ארבעה. מוטי בן יצחק, חבר שלי, לא חזר, הוא נהרג בשבי. הם שאלו, הם ידעו שמוטי עבר את התעלה, חצה את התעלה.
טוב או שום דבר? שום דבר. גיורא אמר שלמוטי לא היה שום דבר. הוא עבר חצת הטלה בריא ושלם. הוא עוד הספיק להוריד את הכנפיים וקבר אותם בחול. זהו שאנחנו גם לא יודעים מה... אנחנו קיבלנו לפי הבדיקה, לפי הזיהוי, הם כתבו לנו שסימני אלימות לא היו, רק שטף דם פנימי. מה זה שטף דם פנימי? זה לא אלימות? מבקשת חנה רשף, אלמנתו של מפקד ליטוף, לחזור ולבקר סמוך לשדה הקרב. אני ראיתי שהתחילו לצאת שם ומצאו שם נשכבים מתחילים לראות. אנחנו עמדנו שלושה, מתק שלי מהמחלקה שלי, אני והפעם המצאית. זהו, הוא גם כן נפצע. אז הכנסנו אותו לשערה והתותחן שלו היה מתק, חקר הטנק שלו. וזהו. פתאום שערה פינינו אותם, אחר כך להם נתנו לנסוע לבד, אנחנו חזרנו חזרה לליטוף. אם התחילו להגיד שעולים עליהם מדרום ומפה ומשם, חזרנו. חזרנו, ואז הצטרפו לנו גם השאר הכוח שלנו. היו עוד שתי פלוגות. זהו. כמה יצא שם שפינינו בסוף? שלושה שלושה? יש שם איזה זחלן שנשאר, שמעתי. זה הם יודעים יותר טוב. אני רציתי לך בה. האמת היא שבכלל לא אמנתי שאני אוכל לפגוש מישהו שהיה שם כדי לחלט את הפצועים. אני רואה כאילו שאף אחד לא נשאר. אבל לפחות לדעת את ה... בדרך האחרונה הזאת, עד רשיבים. גדי רשף הותיר אחריו זוג הורים קשישים. תראה, אני אגיד לך משהו. לפני המלחמה השני, אני הייתי חייל, לא כמו יהודים אחרים, והם חיו מחנה עבודה. ואחרי, לא, באמצע המלחמה, אני הייתי ברוסיה, ואני חזרתי ואני חתמתי. נולד לי 42 ילד, ו-44 לקחו גם אשתי הראשונה, גם הילד באושוויץ, ונשענו שם בגז. אחרי המלחמה, אני חזרתי ממטחאוזן, אולי אתה שומע את הראשים בגרמניה, ואנחנו פגשנו עם אשתי המשיך. עכשיו אנחנו באותו השנה חתמתי, ועוד... 20 ספטמבר נולד הילד שלנו. ורק אם דיברנו, ילד אחד אני כבר הפסיד, אולי אנחנו חולכים. זה קרה. אני אמא, אני חושבת לא עשיתי אני יודעת, תראה, אני הכרתי הבן שלי, כל חורים מכירים הילדים, נכון? הוא היה ישר וקורקט 100%.
והוא נתן החיים של זה הדוגמה, נכון? הוא לא ברח. לפני שתמיד הוא אמר, כמה פעמים אני ביקשתי אותו, אתה צריך להיזהר, קורא לך, מה יהיה איתנו? הוא אמר, אל תגידי דבר כזה, כולם חושבים, כל ילדים זה אותו, האמא זה, ואי אפשר עכשיו, זה לא חוץ לארץ, זה ארץ שלנו, נתנו הרבה אנשים, נתנו החיים, זה מוכרחים, אנחנו צריכים לשמור, לא רוצים עוד אושוויץ. טוב, לא אמרתי שום דבר, אבל אם עושים דבר... הוא אמר כולם בקויר, וכולם בקויר. להוריו של סרן גדי רשף, זיכרונו לברכה, נותר אתה נכד אחד. היה לי ברור שאני צריכה למצוא איזושהי דרך כדי להמשיך לחיות. עכשיו, היה לי ברור שמה שגדי תמיד רצה זה שיהיה לי טוב. זאת אומרת, המחשבה צריכה להיות שגם הלאה יהיה לי טוב, בלי גדי. מה זה טוב? טוב זה ש... אני אצב שיהיו לי חברים, שאני אמצא לעצמי עיסוקים חדשים, למשל הנגינה שגורמת לי הרבה מאוד הנאה. טוב זה להתלבש ולהרגיש את עצמי, לחשוב שאני נראית יפה, נראית טוב. ותמיד אני בטוחה שאילו לגבי הייתה אפשרות, אז הוא היה אומר, את בסדר, כן? את ממשיכה יפה. הייתי אומרת אפילו יותר אולי, אני חושבת שהיה גאה, שאני יכולה להמשיך בצורה כזאת. הוא מקליט. הוא מקליט בטייפ, כמו שאני מקליטה בטייפ. גם אני רוצה. אחר כך אנחנו מקליט בטייפ שלנו, טוב? אם אני שם את זה בעלי, אתם יכולים כאן אולי אני אעביר ואתם יכולים לראות פה בועות, אולי תעבירו את זה, אני אעפים את זה בתפוצת המעט, תראו את הבועות. בליטוף המעוז של גדות תעלת סואץ היו ערב מלחמת יום כיפור 22 חיילים, 7 מהם חזרו חיים. האמת היא שאני לא מתייחס, כי זה נראה לי כל המלחמה כמו פעמים, אני חושב שזה בכלל לא היה. אבל אתה לא יכול להפריד בין, בין הנקודה, ודאי שזה לא היה כדאי. שם נפלו חברים שלי אישיים, כמו נחמי או גד, או הממם שלי כמו מיכז, זה בטח שזה לא היה כדאי, כי כל בן אדם הרוג זה נורא, כן, מיוחד בשביל בן אדם שפעם ראשונה רואה הרוגים וכך הלאה. אבל הדבר היחידי שאני חושב שמנחם, ואני אמרתי את זה להורים, גם של חנוך וגם לכל ההורים אמרתי, שהחבר'ה האלה הצילו אותנו, אותי, את החברים שלנו, והצילו, זה נראה מיליציה, אבל הצילו חלק גדול מהמדינה. ואני חושב שזה לא מיליצי, כי בסך הכל הם באמת הצילו. תוצאה, אולי אני אעשה את זה עוד כמה, מתפוחי אדמה, ותוכלו לראות את זה בצורה מהירה. Thank you.